משטרת ישראל, תחנת באר שבע שלום. למקרים דחופים, אנא נתקו וחייגו 100. למוקד מידע ארצי של משטרת ישראל, אנא נתקו וחייגו 110. למרכז שירות לאזרח, נא להקיש 1. לרכז חקירות כללי, 2. לרכז חקירות מחלק הנוער, 3. למשרד רישום, 4. למשרד מוצגים, 5. למשרד מודיעין ובילוש, 6. לרכז סיור, 7. למזכירות מתח, 8. ליומן התחנה, נא להקיש 0. להשמעה חוזרת, אנא המתן. משטרת ישראל, תחנת באר שבע שלום. למקרים דחופים, אנא נתקו וחייגו 100. למוקד מידע ארצי של משטרת ישראל, אנא נתקו וחייגו 110. למרכז שירות לאזרח, נא להקיש 1. לרכז חקירות כללי, 2. לרכז חקירות מחלק הנוער, 3. למשרד רישום, 4. למשרד מוצגים, 5. למשרד מודיעין ובילוש, 6. לרכז סיור, 7. למזכירות מתח, 8. אנא המתן. משטרת ישראל, תחנת באר שבע שלום. למקרים דחופים, אנא נתקו וחייגו 100. למוקד מידע ארצי של משטרת ישראל, אנא נתקו וחייגו 110. למרכז שירות לאזרח, נא להקיש 1. לרכז חקירות כללי, 2. אנא המתן. משטרת ישראל, תחנת באר שבע שלום. למקרים דחופים, אנא נתקו וחייגו 100.